קיצר, את לא יודעת כלום? בסיס, משהו? ככה אני יודעת לזה. ככה. מה קשה לנסה לעשות? ככה, קודם כל, את לא עומדת ככה, את משתחררת, כאילו, משתחררי. אוקיי. מה, מה עושים? מה את מתפלאת? אבל את לא יכולה לעמוד ככה. סבבה, אז בואי. זה נראה כמו ריקודם. צעד, אחד, קחי, תעשי מה שאני עושה. לא ככה, מה. לאיך? לא עושה ג'אגלינג. תבואי לפה, תבואי לפה. נו, איך? יואו, תשתחררי, הרבנן! בואי, ככה, תסתכלי. או, את רואה שאת יודעת? כן. סבבה. יש? יאללה. כן, סומכת עליי? סומכת עליי? שלום לכם גולשי אקס פקטור ישראל ביוטיוב. רוצים לראות עוד קטעי וידאו בלעדיים מאחורי הקלעים? פשוט תלחצו כאן.